culture in my country. צלף אמריקאי, מחר ב-10, ב-S4, ב-S-GO. Now. You could be watching everything. You know, recording. On your television. In the leaving room. Anywhere. In the house. You just have to use. Yes. Multi. Room. Also known as. Yes. Multi. Room. Then there's an opportunity. אפילו הכוכבים כבר יודעים. רק עם יס מולטירום תוכלו לראות את התוכניות שהקלטתם בממיר בסלון בכל החדרים בבית. ועכשיו זה גם מולטי משתלם. מצטרפים עכשיו ל-YES VOD ול-YES מולטירום ונהנים מחודשיים ניסיון חינם. אז התקשרו עכשיו, כוכבית 2080. YES מולטירום. השעה לספר סיפור. עם כל קוסמיץ מגיע סיפור ושיר מקפיץ. שבת בבוקר, יום יפה. יס ויודי מציג. שמעת רדיו. אם לא שנתיים ללכתו של אריק איינשטיין, סדרה מוזיקלית חדשה. וואו! וביצועים חדשים לשירים האהובים. לאוטובוס נכנסת, גברת עם סלים. תראו איך היא תופסת את כל הספסלים. לא תראו. מיץ ושיר, סדרה חדשה לילדים, חנוכה ב-YES VOD. מגוון הצגות, מופעים ותוכניות לחג בחינם ב-YES VOD. והחגיגה ממשיכה. לכבוד חנוכה, YES פותחת עבורכם את ערוצי הילדים הכי אהובים לצפייה ללא תוספת תשלום. חג שמח. יש מצב שאתם רוצים להתחיל לגלוש? כל זה בשביל האבן הזאת? שוברי גלים, פרטים חדשים, בקרוב ב-YES VOD. יובל, ריפיטל 3, תזמין אותי הרגע לפיזה, זה קרה או לא קרה? קרה, אגב ריפה. אני מציע לך 18 מיליון. בתחת שלי. סדות רגע! צריך לשכנע אותה למכור. עכשיו גם אני חכה 10 שנים שתמותי? ל-20 מיליון אני אגיד לא, וגם ל-100 אני אגיד לא. בוא נהרוג את התולעת הזו. למרר לה את החיים. יש אלוהים! זה הזמן לשחרר. אני והמשפחה. משפחה! תבושה! 20 מיליון דולר. 20 מיליון. להרוג את הסבתא, ב-20 בדצמבר, ב-YES דרמה וב-YES VOD. מה עשיתי? מה עשיתי? אתה לא בן, אתה דרק. זה ההבדל בינינו. אני חיה את המילים שלי. יש לך כסף? לעוד הפלן? לאוטובוס. לא יכולתי לעשות מזה כלום. אני יונה וולך. הייתי רוצה שתקרא כמה שירים. אני רוצה להבין מה זה שילוב. שזה בת? תמשיכי לכתוב ככה, תמותי. יונה, בהקרנת בכורה, בשבת הבאה, ב-YES קולנוע ישראלי. I'm just a sexual girl. Don't judge me. Bye. I am fine. I am in control. Look inside. So you're doing the article on me? Mm-hmm. Look inside your tiny mind. I slept at the doctor's place last night. She thought I was a psycho. She kept calling me Dexter. I love you. Thank you. What? אסון להלך, עכשיו ב-YES VOD. Shall we sit? Mm-hmm. Thank you.
סוגרים שנה עם הסרטים הטובים של 2015 בקרוב ב-S3. Jumping up and down the floor. I'm hiking from the Mexican border up to Canada. I'll be walking for the next 3 months. Dragonfly ride. Not like I really have anybody waiting for me at home. But it came back with the story to say. Why would I decide to walk on my own through the fucking desert? I got a little something I like to do after a hard day. הולכת רחוק, בקרוב, ב-S1 וב-S Go.